אני אגיד לכם איזה משהו לסיום השיעור הזה, קהל קדוש, אני אגיד לכם איזה משהו קטן שאני שמרתי אותו כבר איזה שבועיים אצלי. אני ראיתי משהו שאחד הבחורים שאנחנו עושים להם את השיעורים, הוא שלח לי את זה. אם יש משהו שאני רוצה שתיקחו מהשיעור הזה, זה את הפוסט הזה שאני אקריא לכם אותו עכשיו. ובזה אנחנו נחתום את השיעור שהיה לנו כאן. כותבת אמא אחת, בדרך חזרה לאוטו, אני והבת שלי תואר רחל שומעים שיר שמח. אמא, את יודעת שעצוב לי בלב? אני שואל אותה, למה? למה? למה עצוב לך בלב? אומרת לה, תואר, כי אבא נהרג. פתאום היא התחילה בוכה ממש. אני מנסה להגיד לה שמאוד עצוב גם לי, ואני מתגעגעת אליו מאוד. והוא חסר לי, ואני מצטרפת אליה לבכי מהר מאוד. אמרתי לה, תהי לך, תואר רחל, ביתי אהובה. את מוקפת באנשים שאוהבים אותך. אומרת לה, אבל אמא, אבא אהב אותי הכי הרבה בעולם. רק אותי אבא אהב. ואני עונה לה נכון, גם אני אוהב אותך מאוד מאוד, בת שלי היקרה. וגם הוא אוהב אותך מאוד, אני בטוחה, אבל הוא רק בשמיים עכשיו. ואז היא שברה לי את הלב ואמרה לי, אמא, עוד מעט חנוכה. ואבא לא יהיה כדי להדליק את הנרות של החנוכיה. ורק בנים, רק בנים אמא, רק הם מדליקים את החנוכיה. ואבא לא יהיה. היא בוכה בלי סוף ואני איתה. הבטחתי לה שיהיה חג ממש שמח, וארגנתי כל יום כמה חברים שיבואו אליה. ואז היא מבקשת שלא יגיעו רק להדלקה, שיהיו איתה גם מהבוקר. היא לא רוצה שנהיה לבד. ויוצאים מני הבטחה שכל החנוכה יבואו אליה ילדים. ירדנו מהאוטו ואז היא שואל אותי, אמא, באיזה עיר אבא נהרג? אמרתי לה, הוא נהרג ליד בית שמש. ואז היא אומרת לי, לא, לא, אמא, תגידי לי, איפה בדיוק אבא נהרג? היא אומרת לה, בכביש 367. והיא אומרת לה, אמא, זה מקום שנהרגים בו כולם? אני מסבירה לה שלא, שפשוט אבא נרדם והתנגש ברכבים אחרים. בכינו בכי תמרורים, אני והיא באוטו, ואז עלינו במעלית יחד. כשהגענו לבית, שאלתי אותה, תואר, את רוצה שנמשיך לדבר על אבא? היא אמרה שלא. אחרי שהיא יצאה מהמקלחת, אמרתי לה שעוד מעט חנוכה ויהיה ממש כיף, אל תדאגי. ואז היא אומרת לי, אבל אמא, אני לא רוצה לבכות מול כולם, אני לא רוצה שיראו אותי בוכה. אם את רוצה לבכות, היא אומרת לה, יבכי, זה באמת עצוב מאוד שאבא לא כאן. תגידי לי, אמא, תבואי לחדר ונבכה אני ואת ביחד. ואז היא אומרת לי, אמא, אבל אם אני אבכה מול כולם, אני אהיה עצובה וכולם יהיו עצובים אחריי. אומרת לה, בת שלי, אני אוהבת אותך, וזה מה שחשוב, שנהיה ביחד החנוכה הזה. עם ישראל הקדוש, אני כותבת לכם את זה היום, שאני חוששת מזה שנדליק חנוכיה לבד, ועכשיו היא רדומה ונשארתי רק אני עם הדמעות שלי. אבל עזבו את זה, אני מבקשת ממכם, מתחננת אליכם, תעריכו את המשפחה שלכם, את הבעל שלכם, את הילדים שלכם, את המינוס בבנק, את המנוע של הרכב ששווק חיים, את הערמת הכלים בכיור של יום שישי, את הרצפה המלוכלכת, את הגרביים של הילדים בכל הבית, את הקידוש בערב שבת. תנצלו כל שנייה בחיים המשפחה. אני כותב לכם שתדעו מה זה חיים אחרים, מה זה חיים בלי בעל, מה זה חיים בלי אבא בשביל הילדים, שנראים לנו כמובן מאליו, כמה הכל הופך להיות קטן לעומת זה שהבעל לא יחזור יותר, יחזור להפוך את הארון שלו, ישיר לי נעליים באמצע הבית, יעשה כלים וישבור חצי מהם. זה החלום שלי, לעוד ערב ביתי כזה, עוד ערב ביתי אחד איתו, שהוא לא כאן איתנו. רבותיי, פשוט תעריכו את האנשים שלצדכם, תעריכו את המשפחה שלכם, תעריכו את זה שאתם עומדים כולם ביחד ומדליקים נרות חנוכה, בחג האחדות, בחג השמחה הזה, בחג האורות. אם יש משהו שתיקחו מהשיעור הזה, זה את הפוסט של האמא הזאת שהעלתה אותו. שעברתי לשיעור הזה כמה פעמים, בכיתי בכי גדול. שאנשים לא מעריכים את האנשים שיש לצידם, את המשפחה שלהם שאוהבת אותם ומעריכה אותם, ואת כל הקרובים אליו. תעריכו, תאהבו.